אני יכולה גם לך, אני גם אקטין אתכן, אז זה יהיה בסדר, כן. אוקיי, שנה טובה לכולם, איזה כיף. שנה טובה, יופי. יופי, תודה שבאתם בהפתעה היום, זה לא היה מתוכנן. אז זה היום... תודה שהזמנת אותנו. כן, תודה שבאתם, איזה כיף. לא חשבת שאני אולי אהיה לבד אפילו, כן. אז בואו נשאיר כולנו יחד, אם לא אכפת לכם, אוקיי? אני מקווה שנשמע את זה, שלא יהיה בלגן, אבל נראה. שנה הלכה, שנה הבאה, אני כפיי ארימה, שנה טובה לך הבא, שנה טובה לך אימא. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה לדוד גיבור אשר עלה משמרת. שנה ולכל נוטר בעיר ובכפר, ברכת חזק נמסר. שנה טובה. שנה טובה, שנה טובה. טוב, נפסיק עם השיר, כי קשה לשיר את זה ביחד, נכון. אז טוב, נתחיל, כאילו שאמרנו שנה טובה לאבא ולאימא, אז בואו נרים מאימא אדמה. טוב, את כל התשיעי, את כל הנהדה, תנשמו פנימה ותוציאו החוצה מאבא, אבא שמיים שנותן לנו המון תשיעי גם כן. שאיפה לך אב ונשיפה, איזה כיף. ושנה טובה לנו, אנחנו נעשה את זה כל השנה. הנה דפנה הגיעה, יופי לנו. רציתי גם לשיר טיפונת מהשיר השני, רק כמה מילים. בראש השנה, בראש השנה, אצלי בגינה, בראש השנה, סירה לבנה, הגנלה בחור. בראש השנה, בראש השנה, ליבנו ענה בתפילה. בשנה הראשונה, תהיה השנה. אשר מתחילה לה היום. טוב, יש בלגן ששרים, זה אף פעם לא יוצא ביחד, כי אנחנו בזמנים שונים, כן. לא נורא, יופי, גם שיגעת. אני רוצה לספר לכם, שאתמול הייתי במקום נהדר בארץ, חינם, בחוף בצת, מגיעים לראש הנקרה, ומכנים שם חוף מדהים, מדהים, מדהים. איפה זה בצת? איפה זה בצת? לפני ראש הנקרה. וואו, את יודעת שאני גרתי שם, אני גרתי בגשר הזיב גרתי. זה בין אכזיב. חוף אכזיב, חוף אכזיב, כן. שם גרתי שנתיים, כן, מגיל 12 עד 14, היה כיף. ואני הייתי בראש הנקרה בנחל. גם עכשיו? אתמול? לא, כשהייתי בנחל. בנחל. איזה כיף. איזה נחל, יש שם איזה נחל, כן. חוף נהדר, ולראות את אוניית חיל הים, ולראות את חבצלות החוף, ולראות את הדגים במים. בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות. מקסים, ציפורים נודדות. נכון שהישחק הוא תופסת בין הבית לבין השדות. עוד תראה, עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה, בשנה הבאה. אבל השנה הבאה היא כבר פה, חבר'ה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה, בשנה הבאה. רק רציתי ציפונת מכל שיר. יש עוד שיר אחד נחמד? תשרי נתן הדקל פרישה חום נחמד, בחשבן ירד יורה ועל גג ירקד, בכסלו נרקיס סופיה בטבת ברד, ובשבט חמה הפציעה ליום אחד. באדר על הניחוח מן הפרדסים, בניסן הונפו בכוח כל החרמשים, באייר הכל צמח, בסיוון התחיל, הנה היונה כבר הגיעה. בתמוז ואף שמחנו אחר קציר, שרי חשבן כסלו טבת חלפו חלפו ביער, גם שבט אדר ניסן אייר סיוון תמוז ואב, ובבוא אלינו ריח סתיו עלה,
והתחלנו את שירנו מההתחלה. טוב, יופי. טוב, עכשיו בואו נסגור, נסגור את הכל, ונעבור לצ'יקון, כי בשביל זה באתם, נכון? אני לא רוצה לאכזב את אלה ש... אז נדיבה, רק אני אספר לך, אני רוצה עוד לספר עוד משהו, שהייתה לי מורה בכיתה א', ב' וג', כן. שלימדה אותנו את השירים האלה. קודם כל אני יודעת את השירים בעל פה, ובית אני זוכרת אותה. אני זוכרת אותה כל כך לטובה, המורה רבקה, בכיתה א', ב' וג'. אני לא זוכרת איפה אני למדתי את השירים האלה, אבל אל תשכח שלא גרתי בארץ 50 שנה, ממש. ברור. 40 שנה לפחות הייתי באמריקה, 6 שנים גרתי בפריז, אז ככה ש... לא הייתי פה המון שנים, ככה שלא חזרתי על זה כל שנה. אז ככה שזה היה כיף, אתמול בערב שרנו את זה, כן, אז היה כיף, אז ככה נזכרתי בכל השירים, ויש לי אותם כתובים, אז היה לי יותר קל לשיר לכם את זה, כן. טוב, אז בואו נעבור עכשיו, אני אשקיט אתכם שיהיה שקט, בסדר? וכמובן, כרגיל, אפשר תמיד לפתוח, ונחזור, נתחיל לעשות את כרגיל, את הצ'יקונג שלנו. אז כן, התחלנו בנשימה, את הגעת קצת מאוחר, דפנה, אז הנה שאיפה. מאימא אדמה, ונשיפה, תודה בשמיים, על כל הצ'י שאתם נותנים לנו, איזה כיף, שאיפה ונשיפה, יופי לנו. טוב, בואי עכשיו נשפשף את הידיים כרגיל, שוברים כל המרידיאנים של חמשת האיברים החשובים ביותר שיש לנו, הלב שלנו, יופי, בואי נטפוח כאן על היין, ועל היה, ונעבור לזרד שזה סוף המרידיאן של הלב, נעשה גם בצד השני, יין ויה, והזרד שוב, והריאות שלנו מכן הכתף, נעבור שוב פעם על היין ועל היה, ולאגודל שלנו, כן, וגם פה, בצד השני, יופי לנו, ומעטפת הלב, שהמרידיאן שלה מגיע עד האמה, נעשה מסאז' טוב לאמה שלנו, שאצלנו רק בצ'יקונג שלנו זה טוב האמה שלנו, נכון. ובקמיצה ובאצבע שזה של המעיים, המעי הגס והמעי הדק, נעשה מסאז' טוב בכל האצבעות, ואל תשכחו לזרוק החוצה כל מה שלא נחוץ בתוכנו, כל הרגשות הלא טובים, מחשבות לא טובות, מתחים, פחד, כולנו יש את זה לפעמים, נכון? אז למה שלא נזרוק החוצה ונשמור את החיוך על השפתיים שלנו? ויש לנו שנה חדשה. אך, תחשבו איזה יופי, שנה נהדרת בפתח כאן עכשיו מתחילה. אז בואו נחמם את הידיים ונעשה מדיטציה קצרה, כמו שאני אוהבת לעשות, חמו את הידיים. ותשימו את כפות הידיים, לא ממש על העיניים, ככה, אתם יודעים ככה, זאת אומרת שפה התחתית תהיה ככה מתחת לעיניים, ופה למעלה ככה מעל הגבות. תעצמו עיניים, ממש טוב לעיניים שלנו, ממש טוב. תנשמו עמוק פנימה, תסתכלו פנימה, איזה יופי לנו. שנה חדשה עומדת בפתח, שער נהדר. תחשבו שאתם מתחילות דף חדש ונקי, טהור לגמרי חבר'ה. את כל הלכלוך ניקינו עכשיו, זרקנו. כן, זרקנו בתור קומפוסט לאדמה שתפריח לנו מזה פרחים יפים. ואנחנו בינתיים נהנה להתרכז בדת החדש שיש לנו. תחשבו מה אתם רוצים לעשות בשנה הזאת שמגיעה. איזה חלומות יש לכם. כן, ותחשבו איזה יופי שאנחנו פה עם עצמנו, שאנחנו אוהבות את עצמנו. ושאהבת לרעך כמוך, שאנחנו אוהבים את עצמנו, אנחנו יכולים לאהוב את כל הרעים שלנו, כל העולם, ולעזור לכולם. איזה כיף. אז שתהיה לנו שנה נהדרת, חבר'ה. בואו נפתח את העיניים, ונעשה שוב כרגיל מסאז' בפנים שלנו, שוברים גם פה מרידיאנים רבים. כן, כן, אתם יודעים שאני אוהבת לעשות כאן, לעין השלישית שלנו, שזה האינטואיציה שלנו והדמיון שלנו, אנחנו משתמשים בהמון דמיון מודרך בתרגילים שלנו, כאן על הגבות, מאחורי האוזניים כרגיל, וגם פה עוד הזדמנות לזרוק החוצה. אם נשאר לכם משהו של מלוכלך, תזרקו החוצה עכשיו אחרי שהתנקנו, אני מקווה שלא נשאר כלום, אבל אי אפשר לדעת.
והבחווה שלנו פה למעלה, 100 נקודות דיקור, שזה הצ'קרה השביעית, צ'קרת הכתר, מפה אנחנו מקבלים את כל הצ'י מאב השמיים. הלו אמרנו קודם בשיר ששרנו, מי שיהיה מאוחר, איפה השיר הזה? שכחתי כבר, שנה הלכה, שנה הבאה, אז שרתי שיר, שנה רכה, שנה הבאה, אני כפיי ארימה, שנה טובה לך אבא, שנה טובה לך אמא, שנה טובה, שנה טובה. אז אנחנו מודים לאבא שמביא לנו צ'י דרך הבחווה כאן, איזה יופי לנו, תתופפו כאן על הבחווה, תעשו גם תסרוקת, ממש חשוב, כן. כל המרידיאנים פה שעוברים לנו ממש טוב, טוב, טוב. ואתם יודעים שפה זה, אני אף פעם לא זוכרת את השם, הירקן, מה שלא חשוב השם, אבל בין העין השלישית והירקן ופה הקודקוד שלנו, יש לנו את היכל השם, היכל הנפש שלנו. ופה כל זה, זה בעצם כל התודעה שלנו. בצ'יקונג, אתם יודעים, אנחנו משתמשים בשלושת התודעות, בשלושת המרכזים. פה זה התודעה שזה הדנטיין העליון, כאן באמצע זה הלב שלנו, כל המערכת כאן בפנים שזה הנשמה שלנו, שאנחנו נותנים אהבה לעולם ומקבלים אהבה, אנחנו לא מצפים לה כמובן, לא לצפות, תמיד להיות בנתינה, ונרד לדנטיין התחתון שזה הבטן שלנו פה למטה, אתם יודעים שכל האזור הזה כאן מסביב החגורה, כאן בפנים, שזה הדנטיין התחתון, שזה האוצר של הצ'י, כן? ממש מחסן הצ'י, ותרגישו טוב, זה צ'י המרפא שלנו, שהוא מרפא את כל הגוף, את כל הנשמה שלנו, זה נהדר, כן? והרבה מהתרגילים שלנו, תרגילים פיזיים, לא קשים, אבל אנחנו עושים גם תרגילים עם הנשמה, עושים תרגילים עם תודעה, השלושת המרכזים האלה חשובים, וכדאי גם לסובב כדור של צ'י כאן, בין שלושת המרכזים האלה, כדי שהכדור עובר כאן בתוך הגוף שלנו, בחוץ, תרגיש שככה נהדר, סיבוב כזה יפה. יופי לה. אוקיי, בואו נעשה עוד כמה תפיחות כאן על הפנים שאני אוהבת, מתחת לשפה התחתונה ומעל השפה העליונה, שזה טוב למוח שלנו, על הלסת, בעיניים, גם כן בקצות העיניים, בקצות האף. אני יודעת, יש שם כל כך הרבה מרידיאנים, פה זה של הכליות, ושל... אל תשאלו, אני גם מבולבלת לגמרי, אבל אם אתם צריכים, אני יכולה תמיד לשלוח לכם מפות והכל. אני אוהבת גם לעשות מסאז' כאן בגב העליון, לצוות עצמי כאן, זה כיף, גם לפרוח, ובצוואר, זה כיף. ותתפוחו לכם, צד ימין זה הכבד שלנו, כן? צד שמאל זה התחול. וגם בכלל בבטן אומרים שזה טוב לעשות 9 סיבובים, כן, לכל כיוון. יופי, מי נכנסה עכשיו? אני לא מכירה את שרה אהרוני. טוב, יש לנו תמיד חדשות, בחורות חדשות שמגיעות, הכל טוב ויפה, נחמד מאוד. ונעשה עכשיו את הכתפיים, נרים כתפיים. אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. אני כן רוצה, כן. אני לא רוצה, רוצה, אבל זה ממש מתיחה טובה, ואז כן, זה ממש הרפיה טובה. אז בואו נעשה סיבובים, למעלה, אחורה, למטה, אחורה, קדימה. לשמחים אחורה, תתנו לשכמות שלכם להתנשק מאחורה, זה ממש נהדר. ואתם מכירים אותי, אני אוהבת לעשות, בזמן שאני עושה את זה, אני עושה לי גם מסאז' בברכיים, נכון? אני אוהבת תמיד לתפוס שני תרגילים בבת אחת. אז עשו כאלה מסאז' לרגליים שלכם. וגם פה יש תאים שזה במרכז, בעיין מבחוץ, ואפשר לכל כיוון, אפשר ללכת קדימה עכשיו, ותמיד לתת לשכמות להתנשק מאחור. אפשר גם לעשות כל כתף לחוד, תרגישו את השכמה מאחור, השכמה נהנית, שני כיוונים, כאן גם כן, איזה יופי לנו. נהדר. ואתם יודעים, אנחנו כבר עשינו עכשיו את ברכיים, אני מזכירה לכם תמיד, לעשות כאן, מתחת לברך, לעשות ממש מסאז' טוב. כי פה עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, וזה ממש יעזור לכם, שלא יהיו לכם כאבים בגב התחתון. וגם פה יש שתי עיניים,
תעשו כמה עיגולים, תרימו את הרגל השנייה, תעשו לכם גם כן מסאז' מתחת לברך, שכאן עוברים למשל לשלפוחית השתן, מרידיאן שלפוחית השתן, ועוד מרידיאנים של הגב התחתון שלא יכאב לנו. ושוב פעם על העיניים תעברו. Okay. יופי, דפי, יש רוח נעימה עכשיו, לא חם לי נורא, זה בסדר גמור, כאן על הגב. וכרגיל, אני אוהבת את הנקודות האלה כאן. משני צידי העורף, יש כאן שני שקעים, אפשר לעשות עם הגדלים או עם שתי אצבעות, אבל את עשו הרבה, אני רק מזכירה לכם לעשות לפני השינה 31 סיבובים לכל כיוון, טוב לישון. כן, ופה גם כן, מתחת לאוזן, מתחת ללסת, 31 סיבובים לכל כיוון, לא עכשיו, רק תרגישו את זה, שלא תשכחו, כל פעם אני מזכירה את זה, כי אני אפילו שוכחת, כשאני הולכת לישון, אני לא יכולה לרדם, אני שוכחת, אני צריכה להזכיר לעצמי. אז לכן, בזכותכם, אני חוזרת על זה יום ויום ויום, ואז זה מזכיר לי את זה. כן, יופי. אז עכשיו נעשה כיפת הראש לצד אחד. תנסו כמה שיותר להביא את זה לכיוון הכתף. זה יופי. צד שני. אחורה לא כדאי, אומרים שגם כן זה עוד תרגיל לפני השינה, אחורה וקדימה, אבל זה לעשות 10 פעמים לפני השינה, לא עכשיו. עכשיו אנחנו נעשה רק ככה. עיגולים קטנים, שלא יכאב לנו. אם כואב, תקטינו את הסיבוב. יופי לנו. וזה בהכנה לצוואר האגור. אתם יודעים שאני אוהבת להתחיל עם צוואר האגור שלנו. זה תרגיל נהדר גם לעורף, גם לצוואר וגם לגב העליון, כי אנחנו מכופפים טיפון את הגב העליון. אז תשבו כך ישר, הגב זקוף, הקודקוד לשמיים, תשימו את האצבע על הסנטר, תכניסו את הסנטר פנימה, למעלה, קדימה, קדימה. עיגול קטן וחמוד. כן. יופי. כמו שאתם ברגילים, תורידו את האצבע ותמשיכו לבד. אפשר לרדת עד הברכיים, מי שרוצה, מי שיכולה, לא חייבים, כי אתם לא רוצים לכופף את הגב יותר מדי, נכון? זה רק הגב העליון, זה לא כל הגב, כן. אני אוהבת את התרגיל הזה, זה עוזר לי תמיד, אין לי בכלל אף פעם כאבי גב עליון, ואני יודעת שהרבה אנשים כן סובלים, גם בצוואר. יופי, עכשיו מחליף כיוון, אני מחליפה תמיד כיוון כשאני עולה למעלה בחזרה. כל אחד שיעשה מה שטוב לו, מה שטוב לה. אני חושבת שהיום אין לנו גברים, לא שמתי לב, יש לנו רק נשים היום, זה בסדר גמור. יופי, נשים, טוב שבאתם, לחגוג איתי את השנה החדשה. נהדר. יופי, ומחר, כפי שאמרתי לכם, כתבתי לכם גם בקבוצה, שמחר נפגשים בשלוש, מחר יום רביעי בשלוש ולא בארבע כרגיל. כי אני מתחילה שוב את החזרות שלי לתיאטרון. ועוד דבר חשוב, אני יודעת שהרבה מכם רוצים כאילו לתרום לי, אני לא לוקחת כסף, אבל מה? אני עכשיו יושב ראש הארגון של הידידים של התיאטרון האפריקאי. ובינתיים רק בחורה אחת הצטרפה, ואני נורא אשמח אם תצטרפו גם כן. סך הכל אנחנו מבקשים 100 שקל לשנה, ואתם מקבלים לפחות כרטיס אחד. כרטיס עולה 40 שקל. אז זה לא עולה לכם הרבה, ובתמורה אתם גם חברים, וגם אתם מקבלים את כל ההודעות, וגם אפשר להזמין את הבמאית שתתן לכם הרצאות בכל מקום שאתם נמצאים, או כל מיני, אפילו נביא לכם את ההצגה, נביא לכם את ההצגה אליכם. אז ההצגה הבאה, שזה הדרך של זה שכתב את, אני עושה לי גם בינתיים סיבובים בברכיים, תעשו אתם בזמן שאני מפטפטת. שוואיה זה שהוא קיבל פרס נובל בספרות מניגריה, אני גם אסע אולי לניגריה בחודש דצמבר, אני אעשה לכם תרגול מניגריה, ששם עוד לא הייתי. וכמה מכם כבר באו יחד איתי להבימה. התיאטרון האפריקאי כבר הופיע בהבימה כמה פעמים. ועכשיו, ב-23 לאוקטובר, אנחנו, התיאטרון האפריקאי מופיע בתיאטרון אלפא. אלפא שזה בתורם תל אביב. כן, אני שם גם חברה. התיאטרון הזה מאוד אוהבת אותו. אוקיי, אני סליחה שאני הפרעתי באמצע, אבל אנחנו לא נורא, נשים קצת תרגילים. אוקיי, אז בואו נמתח את היד בצורה כזאת, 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 כזאת. נמתחו גם למעלה, איזה כיף. ועכשיו על הכיסא גם כן, אנחנו
נעים מצד לצד, מרימים את האגן ואת הזרוע, והמרידיאנים של הלב, של הריאות, נורא נעים מצד לצד, נכון? מאוד נעים, כיף. כיף, תמתחו ותרפו, למתוח את הזרוע ולהרפו. איזה יופי, איזה כיף. ועכשיו תעשו, גם תכניס את הבטן, את הזנב, ותעשו עיגולים כאלה נעימים על הכיסא, הכל יפה וטוב. טוב, עכשיו אני אזיז את המחשב, שתוכלו לראות יותר טוב את כפות הרגליים שלי. אני רואה. אז אני ארים את הרגל. אני בקושי רואה אתכם, כי אני כאן מקווה שלא מציצים לי יותר מדי. אז אני שמה את כף הרגל על הברך. אתם רואים משהו? זה שאני בקושי רואה, אני מקווה שאתם רואים. וכרגיל, אני נורא אוהבת להדוף כאן, זה עושה לי ממש מתיחה נהדרת בירך. וגם להרים, כך מי שיכול, להרים קצת, זה מותח עוד יותר. ואז נחזיק כרגיל את הבעונות עם יד אחת, עושים מסאז' כף הרגל מלמעלה למטה, כל הגוף שלנו נהנה מזה. ושוב עוד תרגיל הגב התחתון, לא התחלנו מתחת לברך, אבל גם פה, לא יודעת אם אתם רואים, בקרסול, עם האצבע והאגודל, תעשו לכם פה מסאז' בקרסול, אני לא יכולה לראות, אני לא רואה את עצמי, מקווה שאתם כן רואים, תעשו לכם כאן מסאז', כי גם פה עוברת שפוכית השתן למשל, כל המרידיאנים של הגב התחתון עוברים פה, וזה גם עוד צורה לעזור לגב התחתון שלא יכאב לכם. יופי. וכפי שאתם מכירות אותי, אני עושה מסאז' במוח שלי, זה המוח, כי אני לא רוצה אולציימר, ואני כבר מאבד את זיכרון, אני מקווה שזה יעזור לי לא להמשיך לאבד את הזיכרון. ואם יש לכם, אני יודעת שיש לפעמים הרצאות נהדרות, וכל מיני דברים טובים כדי לא לאבד את הזיכרון, תשלחו לי, אני נורא אשמח. זו שפספסתי השבוע, היה משהו שנרשמתי, ומשום מה לא הצלחתי להגיע. שכחתי, לא הצלחתי לקבל את הזום בזמן, ועד שנכנסתי כבר סגרו. פה בין שתי הבעונות הגדולות, גם כן, תעשו לכם פה כזה לחיצה קטנה, זה טוב נגד צרבת. והרבה אנשים סובלים, מי שמשמין, סובל. ואני מקווה שאני אמשיך לרדת במשקל, כי שמשמינים, הצרבת גדלה. אני עוברת לרגל השנייה, אני מקווה שאני מסתירה הכל, לא מציצים לי היום. ותמתחו שוב פעם את הירך, ודחיפה כאן על הברך, איזה כיף. גם אפשר להרים אותה, יופי לנו. ושוב, להחזיק עם היד השנייה ולעשות לנו כאן ממש גיהוץ טוב טוב, בכף הרגל שלנו, כל הגוף. אתם זוכרים שזה דומה ממש לכל הגוף שלנו, פה זה הראש, הריאות, הגב, הבטן, הטוסיק, הכל נמצא פה. וכמו שעשינו קודם פה, עם האגודל והאצבע, אנחנו עושים פה מסאז' בקרסול, איפה שעוברים המרידיאנים של הגב התחתון, שלא יהיה לנו כאבים בגב התחתון. ובבוהן, גם כן שוב, שהמוח שלנו לא נקבל דימנציה, נגד צרבת, בין שתי הבעונות הגדולות. ומה ששכחתי לעשות ברגל השנייה זה תפיחות כפיים, נעשה את זה פה. כן. חימחי כפיים, תודה לכם רגליים, טוב שאתם פה איתי, עוזרות לי מאוד, יופי לי, יופי לי. 60 פעם עד 100 פעמים. בכלל זה דבר נהדר, לעשות המון תפיחות, במיוחד. במיוחד, אם אין לכם זמן לעשות תרגילים, להרבה מאיתנו אין זמן, אנחנו מקשיבים להרצאות, עושים דברים אחרים, אז הסברתי לכם בשבוע האחרון, אני חושבת שהסברתי לכם, שיש דברים אחרים שאפשר לעשות, או הנה עוד מישהו נכנס, אני מקווה שלא פספסתי, לאנה אחת. יש אנשים שאני לא מכירה, לא יודעת מה אני מכירה את אילנה הזאת, בכל אופן. אז אם אין לכם זמן, אתם ישים מקשיבים להרצאה, ואין לכם זמן לעשות תרגילים, אז כבר הסברתי לכם שיש כמה נקודות, אפשר שפה במרכז היד, שזה כאילו הלב שלנו, לשים את האגודל וללחוץ. וישאר כאן איזה דקה שלמה, 60 שניות. זה מה שהסינים ממליצים. לא נעשה את זה כרגע 60 שניות. יכולתי באמת להרצות את כל מה שהרציתי לכם קודם, 60 שניות האלה. לא חשבתי על זה.
אבל זה ממש תרגיל טוב, כשאין לכם זמן להזיז את הגוף, אבל תמיד הזזת הגוף מאוד מאוד חשובה לבריאות שלנו. אתם זוכרים, איפה שיש תנועה, יש בריאות. ואיפה שיש כאב, סימן שהצ'י נתקע שם. הצ'י זה כוח החיים, והוא נתקע באיזשהו מקום בגוף. אז תנסו תמיד להזרים את הצ'י, והתנועה אוסרת לצ'י לזוז. יופי, עכשיו נעבור ליד השנייה, שימו את האגודל גם פה, וגם נעשה אותו דבר. יופי לנו, נהדר. ועוד מקום שסיפרתי לכם עליו בפעם שעברה, זה שמים שלוש אצבעות מתחת לכף היד, ופה, איפה שזה נגמר, שלושת האצבעות, הם שמים שוב פעם את האגודל, או אצבע אחרת, זה לא חשוב, לוחצים פה גם כן. גם תרגיל נהדר. זה כשאתם יושבים, מקשיבים להרצאה, אתם בתיאטרון, בקולנוע, תעשו את זה. יותר טוב מאשר לא לעשות כלום. באמת זה עוזר לכם, לבריאות שלכם. הסינים עשו המון מחקר, הם יודעים. נעשה את זה גם ביד השנייה, שלוש אצבעות מתחת לכף היד. אצלי זה פה השעון שלי, אני נלחץ על השעון, לא חשוב, אתם יכולים להוריד את השעון, לעשות מה שאתם רוצים, גם ללחוץ, גם כן תרגיל טוב. והתרגיל השלישי, הלחיצה השלישית, אתם כבר מכירים, אני הרבה זמן הראיתי לכם אותה, פה בין האגודל והאצבע, מאוד טוב ללחוץ פה, זה טוב. נגד כאבים בדרך כלל, אבל כאבי ראש, כאבי שיניים ועוד. כן, וגם בצד הזה, אותו סיפור. ואפשר, במקום סתם ללחוץ, או בתוספת לזה, אפשר לעשות את הפתיחות האלה, שהסינים ממליצים 60 פעם עד 100 פעמים. שתי הצדדים, ממש טוב. נכון? לא יהיו לכם כאבים, יעזור לכם נגד כאבים, ואני התנסיתי בזה, ממש. בזמן השיעור התנסיתי בזה פעם, שרפתי את עצמי, במקרה שפכתי לעצמי מים רותחים, איזה כאבים, מים רותחים לא עוברים, הכאב לא עובר כל כך מהר. אצלי זה עבר תוך 30 שניות. גם תטפחו כאן, בין האצבעות, תמיד זה טוב. מאוד כיף. אפשר לעשות את זה גם בצורה כזאת. יופי לנו. ועושים את זה גם כן, תרגיל נהדר, לעשות ככה, ככה, בצד השני. יופי לנו, יופי לנו. רציתי לעשות עוד משהו ש... גם בכף הרגל, הסברתי לכם, גם אם תשימו את היד, נראה אם אני יכולה להרים את הרגל קצת עכשיו, תשימו את היד שלכם פה בסוף העקב, ועד הנה, פה הנקודה הזאת גם כן, אני לא יודעת אם אתם רואים, אני לא רואה, אבל פה זה גם כן טוב, זו עוד נקודה, עוד בלוטה שכדאי לעשות אותה, כן, ותעשו את זה גם ברגל השנייה. ועוד דבר שאולי לא הזכרתי, אבל שלחתי לכם וידאו שעשיתי, זה, במקום תפיחות אפשר לעשות גם אגרוף כזה, גם כן טוב, אבל אני לא יודעת אם אתם רואים אותי, כאן מתחת לברכיים, אתם שמים את האגרופים שלכם, ממש קשה לראות כאן באור הזה. אתם שמים את האגרופים פה, מתחת לזה, וממש דופקים פה, זה ממש טוב. ואחד, זה גם פה, זה המקום פה, שגם ה... בבטן, מה יש לנו בבטן? אני שוכח מה שיש לנו בבטן, חוץ מהתחול יש לנו את הקיבה. אז פה עוברים הנקודה חשובה של הקיבה, וגם פה בכף היד, זה גם, שעושים ככה, זה גם כן, זה בין האגודל והאצבע, זה גם כן חשוב פה, אפשר לעשות גם ככה, כן? זה גם חשוב, כי אנחנו עובדים פה על הכאבים האלה, כן? במקום סתם לעשות ככה, אז אפשר גם ככה לעשות. ועוד דבר שאפשר, כאן את כל החמשת המרידיאנים האלה של חמשת האיברים החשובים, הלב, הריאות, המעיים, עטפת הלב, אפשר גם כן בצורה כזאת, כן, 60 פעם עד 100 טפיחות. וגם כאן עושים את זה, תפיל נהדר, גם כן טפיחות, וזה, אתם יודעים, פה זה הזרת, סוף המרידיאן של הלב, ופה מתחת לבלוטה, זה אומרים שזה הנפש שלנו, כן? הנפש של יד הלב, כן. אז ככה 60 פעם עד 100 פעמים, עוד כמו שאני מעדיפה לעשות כאן על הצוואר, זה גם כן יפה. נהדר. טוב, אני חושבת שעשינו מספיק בישיבה, תמיד טוב לעשות הרבה בישיבה, כי זה אפשר לעשות גם דברים שאתם עושים דברים אחרים, נכון? אבל עכשיו בואו נעמוד, ואני מקווה שתראו אותי, לא בטוחה. אולי אני אזוז למקום אחר, תכף נראה. את
אתם אולי רואים אותי, אבל אני לא רואה את עצמי כל כך טוב. הנה פה, עכשיו אני בשמש, אוי ובוי. בטח יהיה לי נורא חם. טוב, כרגיל, אתם יודעים שאנחנו תמיד מתחילים בפיסוק קל, פיסוק קטן, ברוחב הכתפיים, נכון? ואנחנו מסובבים את האגן מצד לצד, ותקופו את הברכיים טיפונת, הישבן יושב על כיסא גבוה של צ'י, הכתפיים רפויות, הקודקוד לשמיים, הסנטר קצת פנימה, והלשון על החיך העליונה. יש לכם רעש, יש לך פה הרבה מכוניות שעוברות משום מה, למרות שזה עדיין בחג. חשבתי שבחג אסור שיסעו, אבל כנראה פה בתל אביב זה לא ממש... איך אנחנו מסתדרים פה בסדר? טוב, זה תרגיל תמיד נהדר, עושים את זה, כולם עושים את זה. כל הצ'יקונגים עושים את זה. כן, טופחים על הבטן, על הדנטיין התחתון, מפנים. מאחורה זה הכליות שלנו, חושבים לפתוח על הכליות חבר'ה, גם לפתוח, גם לעשות מסאז, פה זה המינמנט, מביא לנו את התפי המולה, שהיינו תינוקות, זה הגיע איתנו, כן, מאוד חשוב. אני חושבת, לא יודעת, טוב, אני פספסתי אנשים, לא יודעת, מצטערת, מקווה שזה בסדר. אז לטפוח תמיד מאחורה, מקדימה, לעלות גם לחזה, לטפוח פה, יופי לנו. וכדי להגיע יותר גבוה, עד הכתף, תרימו את העקב האחורית, או את, את הבוין, מה שנוח לכם. פה אתם מורידים את המתח מהכתפיים, פה מצטבר תמיד הכי הרבה מתח בכתפיים. אבל, כמו שאני תמיד חוזרת, יש כאן כמה בנות חדשות, אם אתן צעירות בהיריון, אז אל תתפחו, כי זה יכול גם להוריד את הבלד שלכם. חס וחלילה, אנחנו לא רוצים את זה. אני צריכה לרגע לקחת מים קצת. אם אתם צמאות, גם אתם תשתו, תמיד בריא לשתות. טוב, אולי שהחורף מתחיל, כי אני אוהבת לעשות את זה בחוץ, אבל עדיין אני עכשיו קצת חם מדי, לא כל כך טוב לעשות בשמש, אבל... לא נורא, אני עדיין הראש שלי קצת בצל, זה גם טוב. יופי לנו, נכון? מקווה שאתם נהנות מכל התפיחות. כן. עכשיו גם בלי תפיחות, אפשר סתם לסרב את הגוף. איזה כיף, מסביב, מסביב, איזה יופי לנו. אך, תודה. בואו נעשה גם את התרגיל הזה שפה אני משתמשת בתודעה. יד קדימה, יד אחורה, סובבו את האגן הצידה. אנחנו עדיין בפשוט פיסוק, תחליפו צד. אז פה אנחנו גם עובדים פיזית, נכון? אנחנו סובבים את כל האגן, ממש בטיחה נהדרת, גם הזרועות שלנו לכל הגוף זה נהדר. גם טוב למערכת האופטית שלנו, אנחנו מתבוננים ביד, מאוד מאוד טוב. ועכשיו גם התודעה, ועשיתי את זה איתכם בעבר, אתם בטח זוכרות, מהו היעד שלכם בחיים, חבר'ה? חשוב להתמקד ביעד שלכם. כן. הרבה מאיתנו מתבגרות וחושבות, מה יש לי יעד? אני גמרתי, הקשמתי את כל החלומות שלי. חבר'ה, אפילו אם הקשמתם את כל החלומות שלכם, תמצאו חלום חדש. חשוב שתהיה משמעות בחיים שלכם, חבר'ה. חשוב מאוד. לחיות בלי משמעות זה באמת לא חיים. אז תתרכזו, מה היעד שלי? מה אני רוצה? איזה יופי. נכון, מאוד מאוד חשוב. אפשר לעשות את זה גם בתרגיל אחר, שאני גם אוהבת לעשות, שזה חץ וקשת. אתם מותחים שירים את הגוף בצורה כזאת, הפעם זה הצידה, לא קדימה ואחורה. וגם פה תחשבו, מה היעד שלי? מה אני רוצה להשיג? איפה אני רוצה לקלוע? מה אני רוצה לעשות היום? מתיחה, ואני צריכה תמיד לנוח אחרי המתיחה. זה קצת קשה ולעבור לצד השני. עוד מתיחה. אז זה שוב תרגיל גם פיזי, נכון? גם פיזי, גם מתיחה נהדרת. וגם תודעתי. מאוד חשוב. מה אני רוצה להשיג? מאוד חשוב. במיוחד עכשיו שזו השנה החדשה שלנו, תחשבו, אתם רוצים להשיג דברים חדשים, התחלות חדשות. כן. גם כן, בואו נשאוף שוב פעם, אוויר טוב, וצ'י טוב, מאמא האדמה, מאב השמיים, איזה כיף. שאיפה ונשיפה. תמיד שאיפה דרך האף. ושאיפה דרך אף או דרך הפה, שנוח לכם, הכל טוב. ואפשר גם
אתם רוצים להיטהר יותר, תשימו שוב כאן, תרגיל שעשינו בעבר, נשיפה מהאף בין הידיים, ואתם חושים שוב פעם שאתם מתארים את הגוף שלכם. עכשיו שהשנה החדשה אתם רוצים להיות טהורים, וכיף לנו, כן? ואתם זורקים לאדמה את כל מה שלא טוב לכם, האדמה תיקח את זה בתור קומפוסט, תגדל לנו פרחים, לא לחשוש לתת לאדמה דברים שאתם לא רוצים. כיף לנו, יופי לנו, נהדר. עכשיו בואו נעשה עוד קצת הרפיות, נרים ידיים למעלה אל הכתפיים ושאיפה והרפיה. שאיפה והרפיה. אפשר גם צד לצד, בקטנצ'יק, או בגדול, תרימו יד גבוה, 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 שאיפה, והרפיה. שאיפה והרפיה. כל אחד שתעשה מה שנוח לה, כן. שאיפה, מתיחה כזאת, והרפיה. שאיפה והרפיה. יופי, ואלישבע, יש לך בטח את השירים שלי, את רוצה לשים אחד מהשירים? אפשר, בהחלט. איזה יש לך? הכי ככה, הכי מהר. האגורים. האגורים, יופי. אז באגורים, אנחנו שוב מותחים יד למעלה ויד למטה, ועומדים 90% המשקל שלנו על רגל אחת, מרימים את הרגל השנייה. מותחים, וזה גם טוב נגד בריחת סידן, כי כל המשקל שלנו, רוב המשקל שלנו על רגל אחת. אז תתחילי, כן. האגורים, ופה תוציאו את האגורים. תמשיכו, תמשיכו. תודה רבה, אלישבע, יופי לנו. אוקיי. אז ככה הספקתי לעבור קצת לצל, כי היה לי קצת חם בשמש. יופי, את רוצה לעשות לנו גם את הנחשים? יש לך את הנחש? כי את הנחש אני לא מכירה את השיר של הנחש. אפשר לעשות אותו גם בלי שיר, אבל למה לא עם שיר? אז אני מסביר, פה אנחנו עושים את שלושת המפרקים של הזרוע שלנו, אנחנו מסובבים את זה כמו שמונה, מפרק היד, המרפק והכתף, מכניסים את ראש, את ראש הנחש שאנחנו מכניסים פה למערה, ועוברים, מתכופפים פה למטה עד הברך, מסובבים את היד בצורת שמונה, ועולים בחזרה, מסובבים לצד השני. יש לך אותו? אוקיי, תודה מותק, מספיק, כן. תודה רבה, כן. זה שלושה מפרקים, עובדים על המפרקים, מאוד חשוב לעבוד על המפרקים שלנו.
טוב, בואו נחזור לתרגילים הרגילים שאנחנו לא הספקנו לעשות. עשה לכם את הגב העליון, נכון, עם צוואר הגור. עכשיו נעבור תכף לגב התחתון, אז בואו נתחיל קודם ידיים על הכליות, עושים סיבובים כאלה גדולים או קטנים בטווח שנוח לכם, אפשר לשנות כיוון, ומי שגם יכולה ואוהבת, לשים ידיים על המותניים ולעשות שמיניות. פה אתם מפתלים יותר את הגוף, יש אוהבים את זה יותר, ממש כיף לגוף שלנו, וגם לשנות כיוון. וכבר הסברתי לכם כמה פעמים כדי שיהיה לכם יותר קל, תדמיינו שיש לכם זנב ארוך שמגיע עד הרצפה ועושה שני עיגולים סביב שתי כפות הרגליים שלנו, ואז הוא עושה שמונה מסביב שתי הרגליים, שמינית, כן? ואז עולה למעלה ואחר כך הוא יורד למטה, מחליף כיוונים, זה יופי לנו. עכשיו נעשה את התרגיל ממש בגב התחתון, אני מראה לכם שוב פעם את הזנב שלי. אז יד על הזנב ויד על הדנטיין התחתון, מכניסים את הזנב ומוצאים אותו, מכניסים ומוצאים, ואפשר לקפל את הברכיים ולעשות ממש ריקוד כזה יפה, ולכיוון השני מי שיכול, לא חייבים, יופי, נכון, כיף להכניס את הזנב, ממש תרגיל נהדר לגב התחתון. אני אעשה את זה עכשיו קדימה כי יש אנשים שקשה להם, אז עושים ככה, בצורה כזאת. הראש, הקודקוד לשמיים, אל תזיזו את הראש. כל הקדימה שלכם לא זז. רק האגן מסתובב בקטן. תכניסו את הזנב פנימה, הצידה, אחורה, לצד השני, שוב קדימה. ותחליף כיוון, מי שיכול. לא תמיד קל להחליף כיוון. אפשר לעשות גם שמיניות. ויש כאלה שגם לא עושים בכלל, לא מזיזים, אנחנו רק עושים קדימה ואחורה, זה גם טוב, שעשור רק קדימה ואחורה. עצם זה שהזנב נכנס פנימה, נכון, זה עושה נהדר בגב, ומה שאתם יכולים להזיז קצת הצידה זה גם טוב. אז זה תרגיל נהדר לגב התחתון, שצריך לעשות במשך היום גם כן, אם אתם עומדים הרבה, הולכים למוזיאון, כמו שאני עושה הרבה, ועומדים, הולכים נורא לאט, אז זה מעייף את הגב התחתון. טוב, אז עכשיו, לפני שנעבור לגב האמצעי, בואו נהיה עץ ברוח, כן, תתנערו לכם, איזה כיף, כל הגוף מתנער. או שתחשבו שאתם כלבלבים חמודים, שיוצאים מהמים, מתנערים מהמים, איזה כיף, נכון? כן, אומרים שהכלבים יותר בריאים מהאדונים שלהם. תמיד טוב לעשות את התרגיל הזה פעם ביום. יופי לנו. ועכשיו נעשה תרגיל לגב האמצעי או לכל הגב. נעשה, יש כמה צורות, נביא את העזרתות שלנו קדימה, מתנשקות עזרתות קדימה. עכשיו הגודלים לוקחים אותנו אחורה, מתיישרים, ונותנים לשכמות שלנו להתנשק מאחורה. אז פה הגב שלנו מתכופף לגמרי, כן, כמה שאתם יכולים. אז נשיקה פה קדימה, נשיקה אחורה. נשיקה של עזרתות. נשיקה של השכמות. אז פה זה נשיפה דרך הפה או האף, פה זה שאיפה דרך האף. אז כאן כשאנחנו שואפים דרך האף, כל הריאות שלנו מתמלאות בהמון חמצן ושולחות את החמצן לכל הגוף שלנו. והסברתי לכם כבר שפה, מכיוון שיש לנו גם זווית נהדרת של הריאות, כך שהריאות פה מתמלאות הרבה יותר ממה שאתם בדרך כלל במשך היום, מה שאתם לא עושות, אתם, יש לכם רק 30% חמצן. פה יש לכם 60% לפחות חמצן בתרגיל הזה. כי גם המרפקים לצדים, הם מותחים את כלוב הצלעות. כשמותחים את כלוב הצלעות, זה נותן יותר מקום לריאות שלנו להתמלא בחמצן. עכשיו אני אראה לכם אותי מהצד. כשאני מתכופפת קדימה, אני גם צריכה להכניס את הזנב. תכניסו גם את הזנב. כן, אתם רואים? כשמכניסים את הזנב, הגב שלנו ממש מתאגן נורא נורא יפה. נכון? ועכשיו אנחנו מתחילים. איזה יופי. נשיפה. ושאיפה. נשיפה. ושאיפה. מקווה שנהנים מהתרגיל הזה, ממש תרגיל אחד חשובים ביותר שיש בצ'יקונג. הנשימה הזאת,
שמלא אותה בחמצן, אחד המוח שלנו זקוק להמון חמצן, איזה יופי לנו. אוקיי חבר'ה, יופי לנו. עכשיו בואו נרד עד למטה, עד הרצפה, בסדר? מי שיכול. אם יש לכם, איך אומרים, blood pressure, מתח, blood pressure. אני לא יודעת איך שאומרים בעברית, מתח בלב. לא יודע, יש לכם blood pressure גבוה, אל תרדו יותר מאשר עד המותניים. לכל האחרים יכולים לרדת עד הרצפה אם אתם יכולים. לחץ דם, לחץ דם. לחץ דם, תודה. לא זכרתי את השם, תודה. תרדו עד הרצפה, כן, לאט, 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 לאט. כל הגוף ממש מכאן מתחילים, מרפים הכל, הכל, הכל. כל החוליות, הראש, הזרועות, הכתפיים. תעשו כן ולא עם הראש, לאט, לאט, תרגישו שהדם זורם לכם. עד למטה. הברכיים עדיין כפופות, מגיעים את הרצפה, זה יופי לכם. ומי שיכולה גם שתיישר את הברכיים עכשיו, רק לשנייה אחת ליישר, כי זה ממש מתיחה טובה לרגליים. ועכשיו שמים את היד עוד פעם על הזנב, ועכשיו מרימים חוליה אחרי חוליה אחרי חוליה, מלמטה עד למעלה. יופי, תרגיל נהדר לגב, כל הגב, ותעשו את זה. כל יום, אפילו כמה פעמים, לא רק פעם אחת. אני רק עושה את זה פעם אחת, אני רוצה להספיק הרבה יותר. אוקיי. מה עוד עושים, חבר'ה? בוא נעשה את סיבובי הברכיים שלנו. אז אתם יודעים מה, בוא נעשה קודם כל מה שאני אוהבת לעשות, שהיום שכחתי לעשות כנראה. שהיום אני קצת מבולבלת, אנחנו פה על הגב, אני ככה גם קצת רגועה, כי היו לי כמה ימים חופש. תעברו מרגל לרגל על אימא האדמה, ותסובבו את כפות הידיים שלכם, רופפות, תרגיל נהדר. כן, אני תמיד אוהבת לעשות את זה. ואני גם אוהבת לעשות את הרגיל של הסינים, שהסינים אוהבים לעשות, זה להרים את הברך שלנו 90 מעלות, אם אפשר, ולסובב את הירך. צד אחד, צד שני. טוב לשיווי משקל, תעברו לרגל השנייה. לשיווי משקל זה טוב, וגם נגד בריחת סידן. יופי לנו. כן. אפשר שנעשה את זה כמו ש... אני יודעת, אוהד קדם אוהב לעשות, תכף בוא נראה, יש הרבה אנשים אוהבים לעשות את זה גם. אז בוא נעשה קודם את הברכיים שלנו, כולכם יודעים את זה. עכשיו אפשר לשים את, את הרגליים ביחד, ולסובב את הברכיים, צד אחד וצד שני, כן, סיבובים קטנים, ומי שיש לו ברכיים טובות יכול אפילו לרדת קצת יותר למטה. ואז המשקל שלכם שוב פעם על הברכיים, משקל כל הגוף, זה גם כן טוב נגד בריחת סידן. אבל רק לאלה כמה מכם שיש לכם ברכיים טובות, אני לא רוצה שיכאב לכם למחרת. יש כאלה שזה כואב להם למחרת. יופי, עכשיו תרגיל שטוב, אני עכשיו מחזיקה היום, כי אני לא רואה כל כך טוב. אני מרימה את כף הרגל. עכשיו אני עושה סיבובי כף רגל, ככה. צד אחד, צד שני, קדימה. פלקס ופוינט, פלקס ופוינט, פלקס ופוינט, צידה, צידה, צידה. אני מקווה שאתם רואים, כי אני לא רואה. זה כנראה לא כל כך טוב להיות בחוץ עם השמש הזאת. פעם שעברה שעשיתי את זה בחוץ בשבוע שעבר, אז היה כבר לילה, זה היה בשבע בלילה, זה היה רק אורך החשמל, זה היה ממש טוב. פה תרימו שוב פעם את הברך 90 מעלות, ושוב פעם, לא חייבים 90 מעלות, פה רק מסובבים את כף הרגל, צד אחד, צד שני, ומי שיושבת, יכולה לעשות את זה בישיבה, קדימה, פלקס ופוינט, פלקס ופוינט, צידה, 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 צידה. תרגיל נהדר, שיווי משקל, וזה גם בריא לרגליים שלנו, כן. ואם אנחנו כבר פה, בואו נעשה את ריקוד הבוהן, אם אתם יכולים לראות אותי, אני לא יודעת אם תראו אותי בכלל. אולי אני כן אגיע לשמש, אני לא יודעת מה אתם אומרים, תכף נראה. עכשיו שאני בשמש, אני רואה את עצמי קצת יותר טוב,
אז ולא בטוחה שאתם רואים אותי, לא משנה. אני עושה ככה ותשימו ממש ריקוד הבועל. על הבועל, גם סוגרים את הבועל. צד אחד, צד שני, וגם הברך שמעליה רוקדת, לא רק הבועל רוקדת, גם הברך, וגם האגן שמעליה רוקדים. זה תרגיל נהדר לזרימת הדם. וזה תרגיל מספר אחד שלמדתי אצל מאסטר לו באמריקה. מאסטר לו, תעבור לצד השני, שוב פעם ריקוד. זה ממש תרגיל טוב, מתחילים מספר אחד שם. יופי. טוב חבר'ה, אז בואו נעשה עכשיו, מכיוון שאני כל כך לא רואה טוב, נעשה קצת ב-18. ב-18 אתם חלקכם יודעים ומכירים את זה טוב, אני חושבת, עשינו את זה המון. אז נתחיל המספר הקל הזה, מספר 1, שזה גם אלמנט החורף. אז מעלים את הידיים למעלה בשאיפה ונשיפה. הולכים לעבר הבעונות בשאיפה ולעבר העקבים בנשיפה. ממש תרגיל של שלווה. כך נהנית ממנו. איזה כיף. איזה כיף לנו. כן. אפשר לעבור תכף למספר 2, אז זה שאיפה, שאיפה, נשיפה, נשיפה. שאיפה אל הבעונות, אל הבעונות, נשיפה, נשיפה אל העקבים. שאיפה, כשאתם שואפים, תמלאו שוב מהבא. השוב המשכמות מתנשקות. ושאתם מוצאים אוויר, שוב פעם, גם פה אתם מוצאים כל הלכלוכים. יש לכם לכלוכים, כי זו השנה רק התחילה, אני מקווה שאין לכם הרבה לכלוכים. שהכל יהיה נקי וטוב, תמיד, תמיד לחשוב. אם יש איזו מחשבות הטובות, בואו נזרוק אותם כשאנחנו נושפות החוצה. יופי. נעבור עכשיו למספר 3. מעבירים את הכדור שלנו מיד ליד, והאגן הולך לצד השני. ועכשיו כאן. יופי, קוראים לזה ריקוד הקשת בענן, או קוראים לזה גם רענמת האריה. ואתם, כיוון שהיום יש לנו 3 ותיקות כאן, נכון? דפנה, דורית ואלישבע. אז אתם זוכרות שאנחנו קוראים לזה גם רענמת הניה שלנו, נכון? הניה שלנו התחילה שיער אדמוני ויפה, התחיל לגדול לה, ואנחנו קיווינו שיהיה לה ממש רענמה גדולה, אבל היא לא הספיקה. אז עכשיו זיכרונה לברכה היא שם בשמיים ורוקדת איתנו את הקשת בענן, זה יופי. ועכשיו אני שוב מתעייפת, אז עכשיו אני עוברת גם כן מרגל לרגל, ונהנית ככה, מנפש. אז בואי נשלח לה את הציפורים. הציפורים יופי, אני אשמח, כן. תודה, זה מספר 15, ומכיוון שאין לנו הרבה זמן, אז נעשה את הציפורים, יופי לנו. כן, עכשיו? כן, בהחלט. אוקיי. בתחילה עושים שתי ידיים, ואחר כך עושים את זה עם יד אחת לצד. אז אם אתם מתעייפות, אם... אם הסתם חזרו הציפורים מעבר למדבר, מעבר להרים, הוא ראה אותה לענן, והיא כולה נוצה, עכשיו הצידה. הוא בנה לקט מעשבים, והביק את הצבעים מתוך הרגבים. לשיר של אהבה, אהבה. תודה אלישבע. יופי, ולפני שנשב אני רוצה לעשות את התרגיל של הריאות שאני נורא אוהבת, שזה אפשר מתיחה ללמעלה לשמיים הכחולים שלנו, תעלו על קצות האצבעות אפילו, תמתחו, ותרדו עכשיו למטה, אני יודעת שאתם לא יכולים לראות אותי כל כך טוב, אז תעלו, תרדו למטה, ואם יש לכם כוח, תעלו
על העקבים שלכם לשנייה אחת, תעמדו על העקבים, אז הם מותחים גם, כאן אתם מותחים את האצבעות, אתם בוענים, ופה אתם מותחים כאן את העקבים, וכשהם חוזרים חזרה, אתם דופחים על הריאות. אז הכל, שאיפה על הבעונות, נשיפה על העקבים, וטפיחה על הריאות. תרגיל נהדר לריאות שלנו, שאיפה, נשיפה וטפיחה. שאיפה, נשיפה וטפיחה. הסינים עושים את זה 39 פעמים ביום, תנסו גם אתם לעשות את זה כשיש לכם זמן. שאיפה, נשיפה וטפיחה. במיוחד עכשיו שאנחנו מגיעים לסתיו, בסתיו יש לנו בעיות עם הריאות, והקורונה עדיין פה, אז חשוב מאוד לטפוח על הריאות שלנו, שהן תרגשנו טוב. אם תרצו, אני יכולה מחר, אם אני אעשה את זה בפנים, לא בחוץ, בחוץ הזה זה לא כל כך טוב, אז אני אעשה איתכם את כל מערכת החיסון של הריאות, זה יהיה נהדר. שאיפה, נשיפה על העקבים וטפיחה. וגם כן שאתם מותחים, אתם מותחים על הבעונות, שאתם עומדים על הבעונות, מותחים פה, אתם עומדים על העקבים, מותחים כאן, ממש ממש מתיחה טובה על הרגליים. טוב, בואו נשב עכשיו. יש לנו כמה דקות אחרונות. אתם יכולים לפתוח גם את זה, אם יש לכם משהו לומר, או שנעשה קודם כל נשים יד על החזה, ויד אחת על הדנטיין התחתון. הוא בהודיה. נודה ליקום שלנו. יקום נהדר, תודה רבה. תודה רבה, אמא אדמה, אבא שמיים, כל היקום, תודה לכם על כל הצ'י. בזכותכם יש לנו כאן שדה של צ'י נהדר, וכולנו משפחה אחת נהדר, וכזה כיף. כל כך שמחה, אני חושבת שיבואו רק אחד או שניים, ואני רואה שבאתם הרבה יותר, כשזה היה ממש בהפתעה, וזה יופי, זה טוב לנו ככה להיות ביחד, וממש במשפחה, בקבוצה, זה נהדר. תודה, תודה, תודה רבה לכם. גם לכם וגם ליקום, הכל אני מודה, זה נהדר. ועכשיו אני אפתח שוב פעם שנוכל לראות אתכם, ואני אסגור, אני גם אסגור את ה... אסגור גם את ה... יקרה, מאוד נהניתי, ובכלל הערב שהיה על הגג שלך יוצא מהכלל, כל הכנות שלך וכל הדברים ממש היה מרגש מאוד, וב...